אז בוא נסביר פשוט. בעיקרון יש אינסוף אופציות, וכל רגע יכולה להיות אופציה חדשה, ולכן אי אפשר לצפות את העתיד בוודאות, כי יכולה להיות אופציה חדשה. נסביר. עד שלא קרה, אתה לא יודע מה יקרה. לא, אבל אם אני יודע לפי מה זה קורה... אלא מה? לפי מה זה קורה? ולפי מה זה קורה באמת? אם אני יודעת את מה זה קורה. כן, אתה יודע לפי מה זה קורה? לפי מה שאלוהים רוצה. ואין בלתו. מה זה לפי מה זה קורה? לפי מה זה יכול לקרות? לפי חוקיות? בוא נגיד דוגמה, זה קורה לפי חוקיות מסוימת. אבל החוקיות, אתה אומר, אם אני יודע את החוקיות שלפי זה עובד, אני אוכל לדעת מה יקרה, נכון? גם לא נכון. לדוגמה. אם עכשיו אני עוזב את זה, זה נופל? כן. לפי מה? לפי חוקי הפיזיקה. אבל אז למה בכל זאת אתה לא יכול להיות בטוח שזה ייפול? כי זה רק לפי חוקי הפיזיקה. כי חוקי הפיזיקה עצמם לא מחויבים. זאת אומרת, גם אם אתה תגיד, אני יודע שהעולם פועל לפי חוקיות מסוימת, אתה עדיין לא יודע מה יקרה, כי אתה לא יודע אם החוקיות עצמה תמשיך להיות קיימת. גם אם אתה תדע לפי מה העולם עובד, אתה עדיין לא יכול לדעת מה יקרה, כי יכול להיות שפתאום יעבוד לפי מהלכת חוקים אחרת. אבל אם תדע את כל החוקים כקיימים. ובסוף תגיע לחוק הראשון. כן. אבל הוא גם לא מחויב. כי הוא מוגדר. אם הוא מוגדר, יש לו שונה. הפך. אז הוא לא אפשרי. אז הוא לא מחויב. אז הוא לא... היית יכול להיות בטוח שהוא יקרה. ואם תדע את המחויב. אי אפשר לדעת את המחויב. כי אם אתה יודע אותו, אז יש עוד. אז הוא לא מחויב. אבל אם אני יודע את המחויב, אני כן יכול לדעת אותי? לא? כן. אבל אי אפשר לדעת את המחויב. אפשר לדעת מה שהוא מוגדר, הוא כבר לא מחויב. הכל זה הגדרה, אבל גם אתה זה הגדרה. אי אפשר לדעת את המחויב. נגיד לך יותר מזה, לא רק שאתה לא יכול לדעת מה יקרה בעתיד, אתה גם לא יכול להיות בטוח מה קורה כרגע. אתה יכול להיות בטוח ב-100% שיש לוקים? גם אתה לא בטוח. אתה גם יכול להיות בטוח מה קרה, אולי אתה רק מדמיין. אוקיי, אז בוא נלך ככה. אז כדי לדעת מה יקרה בעתיד, זה תמיד עובד לפי, לפי המחויבים. יש לך מחויבים, ולפיהם אתה מניח מה יקרה בעתיד. מחויב לי שיש חוקי פיזיקה, מחויב לי שחוקי הפיזיקה פועלים בצורה מסוימת, ולכן בעתיד, אם אני אעזב את זה, זה ייפול. אבל זה הכל לפי מחויבים. אבל הם עצמם המחויבים. ומי מחייב את חוקי הפיזיקה לפעול באוזן? תראה, תגיד, האם זה ייפול? כן. למה שזה ייפול? בגלל חוקי הפיזיקה. אבל האם אתה יכול להיות בטוח ב-100% שבעוד רגע חוקי הפיזיקה יישארו אותו דבר? גם המדענים יודעים לטענתם. זה לא אומר שזה נכון, זה לא אומר שאפילו שאני חושב שזה נכון, אבל גם המדענים חושבים שחוקי הפיזיקה נוצרו. לפני המפץ הגדול היה חוקי פיזיקה. ברגע המפץ הגדול גם לא היו חוקי פיזיקה. טיפה אחרי המפץ הגדול, איכשהו נוצרו חוקי הפיזיקה האלה. זאת אומרת, גם הם יודעים שזה לא מחויב. אז אם זה לא מחויב, אולי זה פתאום יתבטל. רגע, אבל ברגע שאחרי המפץ זה כבר כן מחויב. לא, ברגע אחרי המפץ זה אומר שזה מה שקיים. אם יש פה כיסא, עוד יום ועוד יום ועוד יום, זה אומר שמחויב שיהיה פה כיסא, או שעדיין אפשר בכל רגע להזיז אותו. זה שמשהו קורה פעם אחרי פעם, זה לא הופך אותו למחויב. מחויב פירושו שאינו יכול להשתנות. למה שזה ישתנה, אבל... למה זה קרה מלכתחילה? למה זה קרה מלכתחילה? אתה אומר, אבל למה שזה ישתנה? ולמה זה נוצר? אתה לא יודע, נכון? אז גם יכול להיות שזה ישתנה ולא תדע למה. אתה יודע שחוקי הפיזיקה נוצרו, אתה יודע למה הם נוצרו? למה דווקא אלה? לא. אז גם כשהם השתנו, באותו מידה הם יכולים גם להשתנות. אבל נכון הרגע זה כן מחויב. הנה, המפץ הגדול. מישהו יודע... נכון הרגע זה כן מחויב. מה? נכון הרגע זה כן מחויב. עד שהשתנו החוקים, למה שזה לא מחויב? מחויב ביחס לחוקים. נכון. אבל החוקים עצה לא מחויבים. נכון. אבל תזכור שזה בהנחה אשר, אבל זה לא בוודאות. אני לא אמרתי שהוא יכול לדעת שהאוטובוס יוצא בשעה 10 ושמחר תזרח השמש. הוא יכול לדעת, אבל זה לא בוודאות של 100%. יש חולים שכבר חוזים, וזה להעביר וכו'. אבל זה לא בוודאות של 100%. גם אם אתה רואה את זה נופל, אתה לא יכול להיות בטוח שבעוד שתי שניות זה יהיה למטה. רק פתאום זה יעוף. מה אתה יודע? יכול להיות. אתה יכול לדמיין את זה קורה? אז אולי זה יקרה. אתה קיבלת תשובה לשאלתך? השאלה היותר מעניינת זה למה אתה רוצה לדעת מה יקרה. השאלה העוד יותר מעניינת זה איך בכל זאת אפשר לדעת מה יקרה.
או עוד שאלה. אבל אם היית יודע מה קורה, היית יודע גם מה יקרה. אם פעם אחת תבין מה בדיוק קורה, אתה גם תדע מה קורה. כי יש דבר שהוא תמיד קורה. והוא גם ב-100% יקרה. הדברים שמשתנים, יקרו לא יקרו, אבל יש משהו שהוא תמיד קורה. הוא כל כך תמיד קורה, שהוא גם ב-100% יקרה. אם פעם אחת תיקח משהו שקורה, ותבין מה קורה פה. מה קורה פה? מה זה הדבר הזה? למה זה ככה? מה קורה פה? מה יש מאחורי זה? ותגיע לראשון, אתה יודע ב-100% מה יקרה. עכשיו השאלה איך זה יקרה. אבל אתה יודע שזה יקרה. עכשיו, השאלה מה משפיע עליך יותר? אם אתה נאחז בצורה, אז אתה מאוד מפחד, מה יקרה, מה יקרה? אבל אם אתה במהות, והמהות היא תמיד אותה מהות, אז מה יכול לקרות? אני יודע בדיוק מה יקרה, מה זה משנה לי אם זה יבוא מפה או משם, אני יודע שבסוף הוא יבוא. כמו שאתה מחובר יותר למהות, והמהות היא מחויבת, ככה אתה יותר יודע מה יקרה בעתיד, והצורה מבחינתך אתה גם יודע, אתה כל כך יודע את המהות, שמבחינתך אתה גם יודע איזה צורה תקרה. ברגע שמבדיל בין דבר להיפוכו, אומר מה יקרה, מה יקרה. אבל אם אין הבדל בין דבר להיפוכו, מה שאלך לשאול מה יקרה, זה תמיד קורה את אותו דבר. ולמה אתה רוצה לדעת מה יקרה? למה לדוגמה? איפה להשקיע, איפה לא להשקיע, איפה? דוגמה בכספים, באיזה מקום להשקיע, באיזה מקום לא להשקיע. רק אדם, אם היית יודע בוודאות של 100% שמחר הבורסה תעלה, אני לוקח את כל הלוואות שאתה יכול ומשקיע בבורסה על זה שהיא תעלה. מאמר, בסיכון. אפשר לקרוא תהליכים, בסדר. רגע, חכה. ולמה אתה רוצה את ההשקעה הזאת? אם אתה תדע את כל מה שיקרה, אתה גם כן לא תשקיע בבורסה. תמיד תיקח את זה לקצוות. אם יהיה לך 0%, אם יהיה לך 0% ודאות לגבי מה יקרה באותו רגע, אתה לא תעשה שום פעולה. אבל אם באדם יגיע למצב שאין לו שום יכולת הערכה לגבי מה יהיה בעתיד, ואדם חצה להגיד, לא הולך לאכול. למה אתה הולך לאכול? יש לך תחזיות שאומרות שאם אני אוכל, אני אהיה שבע. אבל אם אתה לא יודע אם תוכל אם תהיה שבע או לא, ואתה אומר, אם אני אוכל, יכול להיות שאני בכלל יהיה יותר רעב. אם אני אוכל, יכול להיות שאני בכלל ימות. אם אני אוכל, יכול להיות שאני אהיה מפלצת. יכול להיות הרבה דברים. לא אוכל, לא יודע אם זה טוב או רע. זאת אומרת, אם אתה תגיע למצב, כי כל הרעיון אני רוצה ללכת לאכול, זה על סמך מחשבה שאומרת, אני צופה עתידות, אני יודע שאם אני אוכל, אני לא אהיה רעב. אבל אם אדם מגיע למצב שהוא לא יודע בכלל מה יהיה בעתיד, הוא לא עושה שום פעולה. מצד שני, גם בן אדם שיודע ב-100% את כל מה שיקרה בעתיד, גם הוא לא עושה שום פעולה. כי אם אתה יודע ב-100% מה יקרה מעכשיו, עד מה יקרה איתך, ובכל הדברים, מעכשיו עד סוף העולם, כשאתה יודע את זה, קודם כל, אז כל מי שמה יש לעשות, אני כבר יודע שזה יקרה. אם אתה יודע בוודאות שבעוד שנייה אתה תהיה שבע, בשביל מה ללכת לאכול? עכשיו, דבר שני, גם אם אתה כבר יודע את הכל, אתה כבר חווה את הכל, אז בשביל מה לפעול? עכשיו, יש פה בעיה נוספת, דבר נוסף, שתדעו את זה טוב טוב. בן אדם שהוא צופה עתידות, זה אומר, בוא נניח שהוא צופה עתידות, זה אומר, מה עדיף, לצפות עתידות או לדעת מה קורה? אם נגיד בן אדם אומר לך, ייתן לך יכולת לצפות עתידות ולא תדע אבל מה קורה. איזה מטור תדעת? אתן לך דוגמה. אני נגיד יכול, דוגמה, נגיד שהם אומרים לך, אני יכול לתת לך יכולת שתוכל לדעת עתידות, אבל לא תדע מה קורה כרגע באותו רגע. אז מה עשית בגלל? אוקיי. אתה יודע תמיד לא יקרה, אבל לא מה קורה. אז אתה אף לא יודע מה קורה. שנייה, אני חכה, אני רוצה להגיד כזה דבר, בן אדם במוח שלו יכול ברגע אחד לדעת רק דבר אחד. אתה יכול לדעת או מה יקרה, או מה קרה, או מה קורה. עכשיו, אם בן אדם הוא צופה עתידות, זה אומר שכל פעם שהוא חושב מה שיקרה, זה אומר שבאותו רגע הוא לא יודע משהו שקורה. אם יש בן אדם שהוא אומר, אני רואה נסתרות, אני יכול להגיד לך מה קרה לך בגלגולים הקודמים, מה זה לא יהיה. בשנייה שהמוח שלך חושב על מה קרה, זה אומר שאתה לא יודע מה יקרה ולא מה קורה. זאת אומרת, בסופו של דבר, אתה לא יכול לדעת מה יקרה מעוד סיבה. כי כדי לדעת מה יקרה, אתה צריך לוותר על היודע מה קורה. עכשיו, תגיד למה? מה, אני לא יכול לדעת שמחר את המספרים של הלוטו
ובו זמנית לדעת מה קורה פה. אני אסביר. אם אתה רוצה, יש ידיעה חלקית וידיעה מלאה. באופן יחסי אתה יכול לדעת מה יהיה מחר, וגם לדעת מה קורה פה, וגם לדעת מה קרה אתמול. אבל אם אתה רוצה לדעת ידיעה מלאה בדיוק של הדבר שיקרה מחר, אתה חייב להיות במחר. אם אתה תהיה בזמן של מחר, אז אתה כבר לא בזמן של היום, ולא בזמן של אתמול. אז אם אתה רוצה שהידיעה של העתיד תמלא אותך ב-100%, אני רוצה לדעת ב-100% בדיוק מה יקרה. לא בערך מה יקרה, אני רוצה לדעת בדיוק מה יהיה המספרים, מה יקרה לי כשאני אקח את הכסף, מה יקרה אחר כך עם זה, מה יקרה עם ההוא, מה יקרה עם הרצונות שלי, מה, איך זה ישפיע על כל מיני חיים של כל הדברים. כדי לדעת את כל זה, זה המון אינפורמציה, אתה צריך המון זמן. ואם עכשיו אתה תתחיל בראש, נגיד אתה מתחבר לסרט, נגיד אתה אומר, אוקיי, תעביר אותי בזמן, ליום, נגיד לאיזה תאריך אחר, תתחיל לרץ למה יקרה, דוגמה, אפילו מה יקרה אם, מה יקרה אם, נגיד, מה יהיה המספרים, ואם אני אמלא טוב, מה יקרה? עכשיו, כשאתה מתחבר לסרט, אתה לא יכול להיות בזמן שאתה יודע מה יקרה, אתה לא יודע מה קורה. כי אי אפשר גם לחשוב מה יקרה, גם לחשוב מה קורה. המוח שלך הוא בכל רגע יש לו תמונה אחת. או של העתיד, או של ההווה, או של העבר. יש עוצמות של תמונה, כי אתה יכול כרגע גם לדעת מה קורה, גם לדעת מה יקרה, גם מה קרה. אבל יש את החוויה הדומיננטית. עכשיו אם אתה רוצה להיות בחוויה חזקה של מה שיקרה, ותמיד על חשבון מה שקורה, מה שקרה. עכשיו, מה זה אומר עוד דבר יותר עמוק? שבעיקרון, אתה כל הזמן מגלה מה יקרה, אבל זה בעצם החיים שלך. זאת אומרת, אם היית רוצה לדעת מה יקרה לך עד סוף החיים, לפרטי פרטים, אין מספיק זמן להסביר, אי אפשר להסביר את זה בשנייה אחת. צריך את חיים שלמים כדי להסביר לך מה יקרה, וזה בדיוק מה שקורה לך. אדם אומר, אני רוצה לדעת מה יקרה לי מעכשיו עד המוות, לפרטי פרטים. אוקיי, זה הרבה זמן, נכון? אז איפה להתחיל לספר? בוא נספר לך מה יקרה בעוד שנייה. אחרי שתבין מה יקרה בעוד שנייה, אני אספר לך מה יקרה בעוד שתי שניות, וזה בדיוק מה שקורה לך כרגע. אתה בכל שנייה מספרים לך מה הולך לקרות, מספרים לך מה קרה בסיפור. בחלום אתה יכול לחיות חלקי זמן גדולים, אבל בחלום אתה כן יכול לחיות. רגע, תעצור. קודם כל, בעיקרון, המציאות כל הזמן מגלה לך מה יקרה, אבל היא לא מספקת חצי אינפורמציה. היא אומרת, אני מספר לך מה יקרה עד הסוף, אופן מלא. אז בכל רגע, מספר לך, הנה, אתה רואה? אתה רוצה למה יקרה בעוד שנייה? הנה. הנה, אתה בכל רגע רואה, מה יהיה בעוד שנייה? מה אתה רצית לשאול? בחלום אתה כן יכול לחוות פרקי זמן גדולים תוך זמן קצר, כאילו. אז מה השאלה? זאת אומרת, אין מספיק זמן לספר לך את העתיד, אבל בחלום אתה כן יכול לחוות, כאילו, תקופות הרבה. אבל בחלום אתה גם יש לך יותר דברים שקורים. יש לך יותר זמן, אבל גם קורים יותר דברים. מה השאלה בעצם? מה אתה שואל? אז אפשר כאילו בעיקר לחוות. אבל אז אתה גם חווה את זה כמו חלום, כי זה לא ממשי עבורך. אתה יכול לחלום על מה יהיה מחר, אבל אתה באמת חווה את זה כמו שזה קרה מחר, פיזית אותו דבר. קרה לך פעם דז'ה וו? כן. אם יש הסתכלות מסוימת על המציאות, שבה אתה הכל חווה בדז'ה וו. הכל חוזר על עצמו. כשאתה נכנס למהות, אז הצורות מתחילות לחזור על עצמם. כי זה כבר אותו דבר. אז אני רוצה או לא רוצה, רוצה או לא רוצה, רוצה או לא רוצה, לא משנה מה.